טוב. היי חברים! היי חברים! לאיפה אנחנו מדברים? לפה או לפה? אנחנו מדברים לפה, אתה מדבר לשם. היי חברים! בקיצור, אז מה שיפה פה, יש תחושה כאילו וואלה, יש שתי צלמים. לא, יש שתי צלמים. שתי טלפונים סך הכל. אתה מדבר לפה או שאני מדבר לפה? לא אכפת לי. הנקודה היא כזאת, אנחנו רוצים לעשות לכם ולוג של יצירת שיר ווקלי. שיר של ספירת העומר. שיר שמוקדש על טהרת ה... על טהרת הווקל! בדיוק. ויש לציין שזה בזכותכם, כל הוולוגים. ברור, אנחנו אחרי הוולוג הקודם שעשינו, קיבלנו מלא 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 בקשות לעשות עוד משהו. הפעם אין לנו את הצלם שלנו, יצחק אלמן היקר, כי הוא משרת עכשיו בדרום, מגן עם ישראל. אז שמנו טלפון אחד פה, טלפון אחד פה, תכננו לשמנו טלפון אחד מאחור, ולא היה לנו כוח, אז פשוט אנחנו מתחילים. 1, 2, 3, ו... אני מאמין! מאמין שהוא תכף יבוא. ושיר קצת של ווקלי, אבל לא אכפת, אנחנו מנסים. אנחנו מנסים. אני צריך לדבר תמיד איפה לפה. יש פה זווית יותר מעניינת, אני מרגיש. אני חסיד, תנאל, ספרדים, אנחנו תמיד אוהבים כמובן לצחוק אחד על השני, ובאהבה ובחיבה, אני קורא לו פרנק, הוא קורא לי חוסי, אשכנזי. הוא אוהב כל פעם שאני מתקשר לעשות כזה, זה רק, אבל בואו נעשה את גמה. אין, תנאל, מה קורה? בואי חש, מה שלומכם? בואי חש, בואי חש, מה הכל בסדר? נו, השתבחה, בואי ראה. יפה, אתו שומעת את הסינגל החודש? נו, בסדר, בואי חש, אין 33 דוקו אצלכם, בסדר? בואי חש, בואי חש, יפה, חולטף. לא 33 דוקו אצלכם. בסדר, בסדר, תשלח לבזים. גימל, גימל. עם כל דו שלוש. אז ככה הרבה נראות השיחות שלנו, רק שתבינו מה זה בואי חש. קרדיט חובה. אהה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 
סרוליס. סרוליס. דרסון, בוא נהפוך אותו לקו יציב. תחתוך לו את הדרים. שים לו רוורד. עכשיו קורה קסם הזה. שים לב. וואי, לא יודעת לי שיש לך קצת בס. יש בס. אז ברגע שמשחקים מה שעשית, יצא את זה. עכשיו אנחנו ניתן לו עוד יותר סאונד בסים. זה כבר נתן יותר בס, אתה ריבר. מקהלה, מקהלה יפה כזאת. לא, לא, רגיד. בלי קשר לך. בוא נסביר לאנשים למה אתה שר מלא פעמים בעצם. אז מקהלה שרים הרבה פעמים משתי סיבות. אחד, נפח, והשני, הרמוניות. שישמע הרבה אנשים, הרבה קולות, מהרבה סיבות. אז בעצם אנחנו מקליטים את השירה 8 פעמים או 16 פעמים. סורי רוצה להגיע ל-16 קולות. אז כאילו 16 אנשים שרו, במקום זה נתנאל שר 6 פעמים. אם היה פה 4 אנשים, אז היינו עושים רק 4 פעמים. לפעמים אנחנו גם עושים, אתה כאילו משנה את הקול שלך, אתה עושה פתאום פה, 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 שיהיה סאונד. וואו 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 אוקיי, אז תקשיבו מה קורה, אנחנו פשוט ניסיתי פשוט להוריד את הכינור כאילו באוקטבה, זה ככה. אתם רק כאילו להוריד אותו באוקטבה. הוא נשמע ממש כינור. זה יצא ככה.
וואי, זה יכול להיות פתיח. כל מה שאנחנו צריכים זה עוד כמה עוד ארפ שיקפוץ כזה כזה. כזה בנקסוס, עכשיו היית מקבל כמה שכבות מזה בתוך שתי אוקטבות כאילו אולי נראה לי זה ממש נשמע כמו קופלק אלקטרוני כאילו מגניב אוקיי, בואו נעשה שתי קשישי אחרון של זה ככה נשמע גדולה אבל ככה זה היה יואו אוקיי טוב, תקשיב, עכשיו אני רוצה לעשות משהו תקשיב, אני צריך שתיתן לי כזה דום ארוך כזה. כזה? עם מכה. עכשיו שים לב, אני אשים לב אבטח קצת אפקטים. בס כזה? כן. שים לב. פשוט מותח את כל הנמוכים. עכשיו, עם המקהלות של מקודם, אתה מקבל כניסה כזאת. אוקיי, עכשיו צריך פה איזה גיטרה למעבר הזה. יאללה. אוקיי, ושים לב עכשיו איך זה נשמע עם כל האפקטים. אוקיי, בואו נעשה קליפים. ביי, אוקיי, זה נראה לי הכי הרבה ערוצי קלאפ שעשינו בחיים שלנו. למה צריך כל כך הרבה ערוצים? שיש שם קהל, שיש שם אצטדיון. עכשיו עכשיו אנחנו נחלק כפיים כל הערוצים. תקשיב, אני אוסיף מה זה כדי, כזה. בואו נעשה את זה שוב. זה האקורדינג? dam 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 זה היה מתיש, נתנה לך תחושות שסוף סוף סיימנו את זה. תחושה שזו פעם הראשונה והאחרונה שאנחנו עושים משהו מוקלי. האמת שכן. זה כאילו זה יצירתי את זה נכון, זה מידע בעבודה. אבל כיף, כיף. כן. מקווים שתאהבו את זה, הבלוג הזה בעזרת השם עולה לפני השיר. אז חכו, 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 תכף השיר גם יהיה ביוטיוב שלנו. עבר עושים משהו לך, זהו זה. עוד לא החלטנו. בכל אופן, אהבתם, לא אהבתם, יש לכם רעיונות, הערות, הערות, כל מה שתרצו, תכתבו לנו פה בתגובות, או ב... יונת דואר. או בפייסבוק, או באינסטגרם, או בכל מקום שתרצו, רק לא לדפוק בדלתות של הבתים שלנו, כדי גם נתחיל לקרות. כן, אתה לא טוב ממך. מה? אני יורד לך לקרות משהו, עם המסכה. אוקיי. כולם מזהים. נכון? הייתי בטוח שזה... למה אתם מזהים אותי עם המסכה? איך זה יכול להיות? רואים עד לפה. אני עכשיו הייתי מסכה והכובע. מה נשאר לי? מצח. עיניים. ועדיין זיהו אותי. שמרים, אוקיי, בכל אופן אוהבים אתכם מלא. תמשיכו ליהנות, שמרו על עצמכם, ועד אז... יאללה ביי! כזה סרו? ביאללה ביי, פתחנו. יאללה ביי.